וואלק, לפני איזה 8 שנים אמרתי, די, מספיק, אני רץ לכנסת בעצמי. הוא רוצה 2 מנדטים, אמרתי, אין בעיה, הבאתי את אשתי מיריאם כפרה עליה, אמרנו, אנחנו רצים לכנסת. ועד לפני 2 שנים אמרו, צריך 3 מנדטים, וואלק. אמרתי, גם פה אני וואלק מסתדר, הבאתי חבר שלי, בוא יעקב, בוא, הכל בסדר. רצנו ביחד, הכל בסדר, נשמע, רצנו ביחד, אנחנו גם עכשיו נרוץ ביחד, אין בעיות. אבל מה אתה אומר על זה שרוצים להוריד את אחוז החסימה? להוריד? לא צריך. לא צריך. מרים, כפרה עלייך, לך הביתה, נשמה. לא צריך אותך יותר. תודה, נשמה. יש בשולחן הזה אדם אחד שיודע מהי ההרגשה לבזבז 4 מנדטים ולזרוק אותם לפח. ולכן... פעמיים. רגע, משה, אני אעזור לך, אבל לא רק זה, גם אחר כך הוא לא מפסיק ללכלך על הקואליציה שהוא לקח ממנה את 4 מנדטים. סיכון ממוקד אתם עושים, אבל זה בדיוק ההפך. אין חמוץ. הרי זה בדיוק ההפך. חברים. אם הרי באמת היוזמה הזאת כן. הייתה מתקיימת בבחירות הקודמות, אני רוצה לתאר לך מה היה. לא היה חבר כנסת אחד של הליכוד, אבל היו 4, עוד 4 חברי כנסת ימניים, והיה אחד יעלום, בונבוניירה, ברוך מרזל בכנסת. תאמין לי, מי שרוצה בטובת הימין, בטובת הימין, צריך לתמוך בחור. אבל זה תורך פעם. זה תורו. חבר'ה, הוא עושה לנו פה, הוא לא עושה גילוי נאות. פעם שעברה הוא ויתר לברוך מיוזמתו על המקום ברשימה, השמות, העיקר זה שהוא מוזמן את אחוז החסימה. אני חייב להגיד שאני לא כל כך מבין את הרעיון, אז אני לא יודע מה ההשלכות, אני מה להגיד. אני כן רוצה להגיד שקודם מירי דיברה על זה שאין צחוקים וזה, כשאיתמר היה עם מיכאל בן ארי בכנסת, אז היה מצחיק וכיף, יום, יום אני חג. בעד. אני, אתה מבין למה ש"ס מתנגד? הרי חלק מהיוזמה הזאת זה לא, עבור ש"ס, רק כדי לדפוק את אליזה, הם, לא הם יכולים לראות לעצמם כדור ברגל? אבל זה לא יאומן שאנחנו מדברים על חוק שהוא כל כך משמעותי מבחינה אלקטורלית, כן. והכל זה אינטרסים פרטיים. אף אחד לא מסתכל על האינטרס הכללי של המערכת. אני לא כרגע עזוב, טוב, לא טוב, רע, לא רע. ש"ס בקריזה על אלי ישי. ביבי נתניהו מסתכל שיקולים קואליציוניים צרים, רוצה לשחק עם זה. אחוז החסימה זה בעצם טריק מכני. לנסות ולשחק קצת עם הגודש למפלגות ואיך שהן נראות. אז הנה, אז אני מעביר את מה שאתה אומר. אולי הגיע הזמן באמת, מתי נזכה לשתי מפלגות גדולות? כן, אז אני שמחה שפנית... ואז בן גביר יהיה בקצה של הרשימה הימנית. אני שמחה שפנית אל הדודה הרפובליקנית, כי אני רוצה צריך להעלות את אחוז החסימה ל-20%, כי אני, אין לי כוח לבוטיק. כי כל מפלגה זה בוטיק, כל אחד הוא מיוחד מאוד, הוא חייב להיות מפלגה. ואז הערבים התחזקו, והשמאל התחזק. לא, ערבים התחזקו. זה מה שפועלת, תראי, הילו את אחוז החסימה, והערבים התחברו. כי אתם חייבים לרוץ לבד, כי אתם בוטיק. לא, אתה מבזבז קולות, כי מי שמתנגד מבזבז קולות, ואגב לליכוד מישהו ייקח אותו, כיוון שעמיתי השובב פה במסגרת מעשה הקונדס שלו, ניסה לרוץ לכנסת ולקח 4 מנדטים לרעל מתוך הכיס. אני אומר, מה שהיה קורה אם היו רק 2 גושים, אז כל הזחלקות והזועביות, אלה שיהיו חוקים בכלל לרוץ, כמו שמה שעכשיו זה קצת מפוקפק, ימצאו את מקומם במפלגות, לא יצטרכו לעשות הסכם עודפים עם המחנץ, הם יהיו בתוך המחנץ, תבינו, זה הולך... נכון, זה בדיוק העניין שאת לא מבינה, הזחלקה יהיה בתוך המחנץ, ואנחנו לא נהיה בתוך הליכוד, זה בדיוק שאלה. עזוב, אני לא נכנס לזה. כמה התכנות תהיה שיהיה פה 2 גושים גדולים? אין התכנות. שום דבר. לא בלוי. אני לא חושב שיש לך משהו. יש התכנות? אני...